בואו נדבר על צבע. אז כשדיברנו על תמונות, אמרנו שכל פיקסל שומר צבע, נתנו איזה טיזר קצת למה זה אומר, ואתם רובכם גם אני מניח נתקלתם בזה בעבר, אבל בואו ננסה להבין באמת לעומק מה זה צבע, ואיך אנחנו מתעסקים איתו, כי חלק גדול מהפעולות שאנחנו עושים על וידאו, על תמונות, הן פעולות שדורשות התעסקות עם ערכים של צבעים, okay? וחלק גדול מהבאגים שאנחנו נתקלים גם ברנדר וכו', הם תוצאה של פרשנות לא נכונה של צבע. Okay? אז בואו נתחיל. מה זה צבע? אז צבע זה פרשנות שהמוח שלנו נותן למאפיין מסוים של אור, אוקיי? ואור זה משהו שמגיע ממקורות אור, נכון? זאת אומרת, הדרך שבה מקורות האור, זה יכול להיות השמש, זה יכול להיות הנורה פה בחדר, זה יכול להיות נר, הדרך שבה מקורות האור והאור שמייצרים עושה אינטראקציה עם עצמים בחלל, האור הזה מגיע בסופו של דבר אלינו לעין, ואנחנו מפרשים אותו בכל מיני דרכים, בין השאר כצבע, אוקיי? אז למשל, יש מאחורי קיר לבן, שמואר בתאורה המאוד מוזרה שיש בחדר הסגול, אבל כמובן שאם אני אעיר אותו באור באחר, הגוון שלו טיפה משתנה. זאת אומרת, לבן זה גם לא משהו אבסולוטי, זה משהו שהוא תוצאה של אינטראקציה של מקור אור עם חומר ועם הפרשנות של העין שלנו. וכמובן שאם הייתי מעיר אותו, למשל, האור בחדר הזה הוא יחסית אדמדם גם ככה, אבל אם הייתי מעיר פה שמש, הקיר הזה היה נראה לי הרבה יותר לבן. אם הייתי מעיר אותו באור נר, הוא היה נראה לי יותר אדמדם. מה ההבדל בין מקורות האור האלה? אז בואו ננסה להבין מה זה צבע באור. כן? אז ניוטון בניסוי מפורסם, בעצם גילה שכשלוקחים אור, שנראה לנו אור לבן, ומעבירים אותו דרך מנצרה, הוא נשבר לצבעים. אנחנו רואים אותו כצבעים. הוא בזמנו לא בדיוק הסביר למה זה קורה ומה המשמעות. היום אנחנו יודעים להגיד שהאור הלבן שאנחנו רואים הוא בעצם תערובת של הרבה סוגים שונים של גלים אלקטרומגנטיים. Okay? אז האור הנראה זה סוג של גל אלקטרומגנטי, יש עוד הרבה סוגים של גלים אלקטרומגנטיים, רדיו, כל מה שאתם משתמשים ב-Wi-Fi, 5G, Bluetooth וכו', גלים אלקטרומגנטיים, המיקרוגל שלכם זה גלים אלקטרומגנטיים, רנטגן, מבחינה פיזיקלית כל התופעות האלה הן בעצם אותה תופעה, והם נבדלים אחד מהשני, במאפיין שנקרא תדירות של הגל, אוקיי? תדירות, אתם זוכרים, זה מספר המחזורים בשנייה. לרוב כשמדברים על אור, אנחנו מדברים לא על תדירות, אלא על אורך הגל, שזה המרחק בין הפסגות של הגל. שני המספרים האלה הם בעצם שתי פנים לאותו דבר, כי הם מתנהגים בדיוק הפוך. זאת אומרת, כשהתדירות היא יותר גדולה, הגל יותר צפוף, אורך הגל יותר קטן. פשוט בגלל שבצבע לרוב מדברים על אורך גל, אז אני אשתמש במונח הזה כאן. אז מבין כל אורכי הגל האפשריים של קרינה אלקטרומגנטית, שזה טווח מאוד מאוד רחב, יש טווח מסוים של אורכי גל שהם האור הנראה, כן? האור שאנחנו מסוגלים לראות בעין, ובתוך הטווח הזה, לכל אורך גל יש צבע אחר, אוקיי? ואנחנו נתנו להם שמות, כן? זאת אומרת, אנחנו אמרנו שלמשל, קרינה אלקטרומגנטית באורך גל של 700 ננומטר, אוקיי, ובתדירות של 430 טרה-הרץ, אנחנו קוראים לזה אדום, אוקיי? וכו' וכו'. כל צבעי הקשת, מה שנקרא. הצבעים האלה, שהם צבעים של קרינה אלקטרומגנטית באורך גל מסוים, הם מה שנקרא הצבעים הספקטרליים הטהורים, כן? הצבעים הטהורים שאנחנו יודעים לייצר, או שקיימים בעולם. תשימו לב, למשל, שלבן לא מופיע פה. שוב, למה? כי לבן הוא בעצם מצב שבו יש לנו את כולם. אז מה זה באמת לבן? אז כמו שאמרתי קודם, לבן זה לא דבר קבוע, לבן משתנה לפי מאיפה הוא מגיע. אז דרך אחת לייצג מה המאפיינים של האור שמגיע לנו לתוך העין, זה בעזרת מין ויזואליזציה כזאת, גרף כזה שאנחנו קוראים לו ספקטרום או ספקטרל פאוור דיסטריביושן, שבעצם אומר מה העוצמה של כל אורך גל של אור שיוצא ממקור אור או שמגיע אלינו לעין. אז למשל, בפינה השמאלית העליונה כאן אתם רואים את המבנה של אור יום, אור שמש, באמצע היום, כן? ואתם רואים שהוא יחסית מפוזר בצורה אחידה על כל אורכי הגל של האור הנראה, לעומת, למשל, הפינה הימנית העליונה זה נורת להט. ובנורת להט אתם רואים שיש משקל הרבה יותר גדול לאורכי הגל האדומים, היא מייצרת אור יותר אדמדם. פלורסנט מייצר משהו מוזר לגמרי, כן?
עם פיקים כאלה בשני אורך הגל, לד מייצר משהו אחר, כל מקור אור וכל אובייקט שמחזיר אור, וכל האור שנכנסנו לעין, אפשר לתאר בעזרת תערובת כזאת של אורך הגל, של צבעים טהורים. עד כאן, שאלות, מובן, שוב, כמו שאמרתי בהתחלה, אני לא פיזיקאי ולא ביולוג, אבל אני מרשה לעצמי לדבר הרבה על פיזיקה וביולוגיה, יכול להיות שאני טועה פה ושם, או מעלים פרטים, אבל כן. שאלות. ספוק, אז לבן מושלם בדיאגרמות האלה היה נראה פשוט שהכל ב-100%, כאילו מלבן מושלם כזה? לכאורה כן, אבל האמת שאין דבר כזה לבן מושלם. כן, זאת אומרת, השאלה, זה קצת שאלה של הגדרה, אתה יכול להגיד, אני מגדיר לבן מושלם כהכל ב-100%, אוקיי? או להגיד שאין דבר כזה לבן מושלם, ויש סוגים שונים של לבנים, אוקיי? ואגב, אנחנו היום רגילים לסוגים שונים של לבנים. כשאתם עושים white balance במצלמה שלכם, או כשאתם משחקים, מישהו מכם שיחק פעם במוניטור, יש לפעמים דברים, אתם יכולים לקבוע את ה-color temperature, מה שנקרא. כן, 6,500, 7,700, אם מישהו מכם ראה את המספרים האלה פעם, זה סוגים שונים של לבן, בעצם. כן. שאלו? כן, תודה. שאלות? אז האור הזה מגיע אלינו לעין, אוקיי? וכשהוא מגיע לעין הוא עובר דרך הראשון והדשה ופוגע ברשתית, וברשתית יש לנו כמה סוגים של עצבי חישה. אנחנו נתמקד כרגע בסוג אחד שנקרא ה-cones, אוקיי? נדמה לי שבעברית קוראים להם מדוחים. ויש לנו שלושה סוגים של cones. כל סוג של cone רגיש במיוחד לאור באורך גל מסוים, אוקיי? שלוש סוגי הקונס קוראים להם לרוב S, M ו-L, שזה short, medium ו-long, אבל לנו, לי קצת יותר נעים לקרוא להם כחול, ירוק ואדום, כי כל אחד מהם רגיש בעצם לאורך גל שקצת דומה למה שהגדרנו קודם לצבעים האלה, כן? הקון שנקרא short, רגיש במיוחד לאור באורך גל של בערך 440 ננומטר, שזה אור כחול, אוקיי? אז כשאני אומר רגיש במיוחד, מה זה אומר? זה אומר שכשפוגע באור בתדירות הזאת, הוא יורה הכי חזק, אוקיי? סיגנל חזרה למוח. כשיפגע בו אור שהוא לא בתדירות הכי חזקה שלו, זה לא שהוא לא יראה בכלל, אתם רואים, יש מין צורה כזאת, יש איזה מין גרף. כלומר, אם יפגע בו אור שהוא למשל ב-500 ננומטר, אז הוא יראה הרבה יותר חלש, אבל זה לא שהוא לא יראה בכלל. אוקיי? ויש לנו שלושה כאלה, אוקיי? עכשיו, כמובן שמה שמשפיע על כמה הקון הזה יורה, אז אמרנו, דבר אחד זה אורך הגל של האור שפוגע בו, והדבר השני שמשפיע זה כמובן העוצמה של האור שפוגע בו. כשפוגע האור יותר חזק, הוא יראה יותר חזק. אוקיי? עכשיו נשאל את השאלה הזאת. יש לנו שלושה סוגים כאלה. למה צריך שלושה? למה לא מספיק אחד, למשל? רעיונות? אם היה אחד, אז היינו רואים שחור לבן, היינו רואים גרייסקייל. לא היינו יכולים להבדיל, היינו מתקשים להבדיל בין אורכי גל שונים, והיינו, אם היה לנו אחד, היינו רואים רק צבע אחד, והיינו יכולים לפרש אותו או כצבע אחד או כגרייסקייל, או משהו כזה. שניים, אז אנחנו יכולים לראות שני צבעים. שני... את המרחב בין שני צבעים. כן, אז תראה, אם היה לנו רק נגיד את ה-S, בסדר? והיה פוגע לנו אור ירוק, כן, או צהוב, בעין, זה לא שה-S היה מגיב בצורה זהה למה שקורה כשהיה פוגע בו כחול, נכון? זאת אומרת, הוא היה מגיב פחות. אבל לא היה מחסה במקרה הזה את האזור, של 600. לא, אתה יודע, בוא נגיד שהיה לנו רק את ה-M, בסדר? ניקח דוגמה קצת יותר לזה, נגיד שהיה לנו רק את ה-M. אוקיי? כל אורך גל שהפוגע היה גורם לאיזושהי תגובה שונה מהתא הזה, ולכאורה המוח היה יכול לפרש את זה כצבע, נכון? זאת אומרת, הייתי יכול לפרש סיגנל חלש יותר בתור, אוקיי, זה כנראה לא פגע במרכז, זה פגע בצד, אבל מה הבעיה בזה? שני הצדדים, אתה לא יכול להבדיל ביניהם. אוקיי, היית מאבד ברייטנס אולי בקצוות? כן, היינו מאבדים את הברייטנס. כן, אז שני הדברים שאמרתם נכונים. אחד, יש שני צדדים. כן, אני לא יודע להבחין בין 500 לבין 630, או לא משנה מה שזה יהיה, 600, אוקיי?
דבר שני, זה שאמרתי קודם, מה שמשפיע על עוצמת האות שהעצב הזה שולח אחורה, זה לא רק האורך הגל, אלא גם העוצמה של האור. וכשהמוח היה מקבל סיגנל בעוצמה מסוימת, הוא לא יכול לדעת האם זה אור ירוק חלש, או אור צהוב חזק. אוקיי? ולכן באמת לא היינו יכולים לראות, לראות צבע או בהירות, אחד מהם היינו צריכים כנראה לוותר. זה, אבל חיות שיש להם שניים, יש. אוקיי? די הרבה אפילו. יש לא מעט חיות שמערכת הראייה שלהם, יש להם רק שני קולטנים כאלה, לכל היונקים הפרימטיים, אין, קופים וכו', יש שלושה, יש גם חיות שיש להם יותר, אוקיי? לשרימפ הקטן הזה שראינו קודם בנימו בסרטון של הווידאו, יש 12. ומסתבר אגב שיש גם אנשים שיש להם פחות או יותר, אוקיי? אנשים שיש להם פחות, אנחנו קוראים להם עברי צבעים, או שאחד מהם פגום, כן? יש כל מיני סוגים של עיוורון צבעים, אבל אחת הסיבות זה שסוג אחד של קונס אצלם לא קיים או לא רגיש, ויש גם אנשים שיש להם ארבעה, הם כולן נשים, מסתבר, קוראים להם טטרכרומטים, והם כנראה רואים צבע אחרת, אנחנו לא בדיוק יודעים איך, הם כנראה רואים צבע אחרת. אוקיי. אגב, שאלה לגבי הסובייקטיביות שדיברו קודם, כמות הקולטנים משתנה בין אדם לאדם, ובגלל זה יכול להיות שתפיסה של צבע של בן אדם אחד שונה של מישהו אחר. אני לא מדבר על מישהו שהוא מוגדר עברי צבעים, אבל שאלה אם זה יכול להיות שונה גם בין אנשים, בין כל שני אנשים. אז אם אתה, השאלה אם אתה מדבר על כמות הקולטנים או על כמות הסוגים של הקולטנים? לא, על כמות הקולטנים, לא על סוגים. כמות הקולטנים אני לא יודע האמת, אני לא יודע אם השתנה, זה לכאורה כמות הקולטנים זה המקביל של, שלנו לרזולוציה, נכון? כי אני מניח שככל שיש יותר קולטנים, אנחנו מסוגלים לראות יותר נקודות שונות של אור, אוקיי? אז אפשר לחשוב על זה כיותר מקביל כמות הפיקסלים בסנסור של מצלמה. אוקיי. אבל אני לא יודע עד כמה זה וריאבילי בין אנשים, מודה, זה מושג. כמובן שיש אנשים שיש להם פגמים בראייה, כן, אזורים שנחרכים וכו'. יש לנו גם אזור מת איפשהו ברשתית. בסדר. אתה אומר שאין חיות עם קום בודד? זה לא קיים? אני לא יודע שאין, האמת. אם זה השתנה עם מה שאמרתי, אז אני לא יודע. יש חיות, לדעתי, שרואות שחור לבן, אבל אני לא לגמרי בטוח אם שחור לבן זה בגלל קום בודד, או בגלל שיש להם בכלל חישה אחרת, חישה שלא רגישה לאורך הגל, למשל. אוקיי? אלא רק רגישה לעוצמה. יש גם חיות כמובן שטווח הראייה שלהם שונה, כן? שהם רואות אורכי גל שאנחנו לא רואים, כמו אולטרסגול ואינפרה אדום. יש חיות כאלה. דבורים לדעתי רואות אולטרסגול. שנקרא אולטרסגול בגלל שהתדירות שלו היא גבוהה יותר מסגול. ואורך הגל שלו נמוך יותר בעצם. כן, הוא נמצא פה מצד שמאל של של הדיאגרמה. בסדר, בואו נמשיך. שימו לב על הנקודה המעניינת מהדבר הזה. העין שלנו בסופו של דבר מתרגמת כל אור שמגיע לתוך הרשתית, כאילו לשלושה מספרים, נכון? עוצמה של L, עוצמה של M ועוצמה של S. תשימו לב שבפירוש יכול להיות מצב ששני פאטרנים שונים, שני ספקטרומים שונים של אור שנכנסים אלינו לעין, מייצרים בדיוק את אותה תגובה במערכת העצבים שלנו. וכאן יש דוגמה, אוקיי? אתם רואים בצד שמאל, נגיד שהיה אור מונוכרומטי צהוב, מושלם, שרק לייזר יכול לייצר, אוקיי? שמכוון לנו לעין, שזה נשמע נהדר. והאור הצהוב הזה, כשהוא פוגש את הקונס שלנו, היה מייצר את התגובה שאתם רואים למטה. בסדר? S, M ו-L, אתם רואים מעט S, באמצע M וקצת יותר L. אוקיי? את אותה תגובה בדיוק הייתי מקבל, גם אם הייתי מכניס לעין תערובת של אדום, ירוק וכחול, בתדרים מסוימים, מבחינתי, מבחינת מה שאני רואה, אני הייתי חווה את זה אותו דבר, הייתי חווה את זה כצהוב. Okay? למרות שפיזיקלית זה שונה. בסדר? זה לא שכששולחים אדום, ירוק וכחול, בעוצמות מסוימות, נוצר אורך גל צהוב, זה לא מה שקורה. אנחנו מפרשים את זה כצהוב, כי מבחינתנו זה אותו דבר. Okay? אתם יכולים לחשוב על זה, כן, וזה מין סוג של אליאסים שהעין עושה. בסדר? ועכשיו אנחנו אולי יכולים להבין קצת יותר למה שלושה קונס נותנים לנו יתרון על פני רק שניים. אוקיי? כי קודם דיברנו על אור מונוכרומטי, נכון? אור שהוא באורך גל יחיד, ואמרנו שאור כזה נכנס לנו לעין, קון אחד
לא יכול לאפשר לנו להבחין גם בבהירות וגם באורך הגל. אנחנו לא נדע להבחין בין שילובים שונים של הדברים האלה, בגלל זה היינו צריכים לפחות שניים. אבל למה צריך שלושה? אז התשובה היא שהאור שנכנס לנו בעין הוא לרוב לא מונוכרומטי, הוא לא אורך גל יחיד, אלא הוא ספקטרום. נכון? הוא שילוב של הרבה אורכי גל בהרבה עוצמות. עכשיו תדמיינו רגע שיש לכם רק שני טרונס, בסדר? ויש שני ספקטרומים שנכנסים לעין והם מפעילים אותם באופן זהה. אז מבחינתנו, נכון, שני הספקטרומים האלה, אנחנו מרגישים אותם כבדיוק אותו דבר, אותו צבע. מה יקרה אם אנחנו נוסיף עכשיו קון שלישי, שרגיש אולי לאורכי גל שונים מאורכי הגל של שני הקונס האחרים שכבר יש לנו? מאוד יכול להיות שהקון השלישי הזה עכשיו מאפשר לנו להבחין בין שני הספקטרומים. הוא מגיב אחרת לשניהם, אוקיי? במילים אחרות, ככל שיש לנו יותר קונס, יש לנו יכולת יותר טובה להבחין בין ספקטרומים שונים, שאחרת היינו מרגישים שהם שקולים, אוקיי? אתם יכולים לחשוב על זה, גם דרך אחרת לחשוב על זה, היא דרך המימד של מרחב החישה שלנו. בסדר? זאת אומרת, דיברנו על אור מונוכרומטי, אור באורך גל יחיד, בעצם מתואר על ידי שני מספרים, נכון? על ידי אורך הגל ועל ידי העוצמה שלו. ולכן הגיוני שהיינו צריכים שני מספרים בשביל לתאר אותו באופן מלא במערכת העצבים שלנו, ולכן היינו צריכים שני קונס. זה מרחב ממד 2. כשאנחנו מדברים על ספקטרומים של אור, אז מה המימד של מרחב הספקטרומים שיכול להיכנס לנו לעין? הוא עצום, הוא למעשה אינסופי. זה הרבה יותר מ2. וככל שיש לנו יותר קונס, יש לנו יותר מספרים שבעזרתם אנחנו יכולים לתאר כל ספקטרום כזה. או במילים אחרות, המימד של מרחב החישה שלנו גדל, הוא מתקרב למימד האמיתי של הספקטרומים בעולם. זו סיבה אחת שקונס שלישי מוסיף לנו. סיבה אחרת קשורה פשוט לעניין טווח אורכי הגל שאנחנו מסוגלים לחוש מהם בדיוק מספיק טוב. Okay? זאת אומרת, לכל קון יש איזשהו טווח של אורכי גל שהוא רגיש אליהם, ואם יש לנו פחות קונס, יכול להיות שיש אזורים או טווחים של אורכי גל שאנחנו לא נהיה רגישים אליהם, או לא נהיה רגישים אליהם ברמת דיוק גבוהה. זה גם מחזיר אותי לשאלה שנשאלה קודם לגבי לבן. בסדר? עכשיו אנחנו מבינים שכשהעין שלנו רואה לבן, היא בעצם מרגישה משהו שבו שלושת הקונס מגיבים בצורה יחסית דומה אחת לשנייה. אוקיי? זה ממש לא אומר שהספקטרום שנכנס צריך להיות ספקטרום שבו כל אורכי הגל מופיעים במידה שווה. למעשה זה יכול להיות ספקטרומים מאוד מאוד שונים מזה שגורמים לנו להרגיש שאנחנו רואים צבע לבן. אוקיי? אני אוסיף על זה גם שהפרשנות של מערכת הראייה שלנו לצבעים לא מסתיימת רק בחישה של הקונס. Okay? למשל, למערכת הראייה שלנו עושה השוואה בין צבעים שהיא רואה כדי לפרש אותם. אנחנו כולנו מכירים קצת אשליות אופטיות שקשורות לזה שהעין שלנו חושבת שהיא רואה צבעים שונים כשהם בעצם דומים ולהפך. עוד דבר מעניין זה שלמערכת הראייה שלנו יש מין טריק שהיא עושה, שבו היא מנסה מתוך מה שהיא רואה, כל הסצנה שהיא רואה, היא מנסה להעריך איזה סוג מקור אור העיר את העולם. ואז היא בעצם סוג של מחסרת את המקור אור הזה מהצבעים שהיא רואה, כדי להבין את המשמעות האמיתית של הצבעים. זה מה שמאפשר לנו, כשאנחנו מסתכלים על תפוח בתאורת אמצע יום בחוץ, או בתאורת פלורסנט, או בתאורה של נר, בכל המקרים האלה התפוח נראה לנו ירוק. וזה לא בגלל שהקונס שלנו מגיבים אותו דבר, הם לא, כי האור שפוגע בתפוח הוא שונה. אבל מערכת הראייה שלנו מספיק מתוחכמת בשביל להבין באיזה תנאי תאורה התפוח הוא אור, וכאילו לחסר את זה מהפרשנות שלה של הצבעים. זו גם הסיבה שלמרות שיש הרבה לבנים שונים, יש לבן קר יותר ולבן חם יותר וכו', כשאנחנו מסתכלים על אחד הלבנים האלה בתוך סצנה, עדיין אנחנו נפרש אותו כלבן. אלא אם כן, מתי אנחנו נתחיל לפרש אותו כאולי סוג אחר של לבן, אם אנחנו נשים אותו ליד לבן אחר. Okay? נסתכל עליהם אחד ליד השני, אנחנו פתאום נראה את ההבדלים, אבל כל עוד אין לנו את שניהם, הרבה מאוד מהלבנים האלה, אנחנו נחשוב עליהם כלבן. בכל מקרה, בואו נחזור רגע כן לקונס. איפה זה מאוד שימושי? העובדה הזאת שאני יכול בעצם לחוות משהו ששונה ממה שהיה בעולם הפיזיקלי. זה מאוד שימושי כשבונים מסך. Okay. איך עובדים מסכים? אז נכון, יש לנו מסכים, יש בהם פיקסלים, דיברנו על זה, ובכל פיקסל יש לרוב שלוש נורות, אדומה, כחולה וירוקה, ועל ידי זה שמשחקים בעוצמות של כמה כל נורה כזאת מוציאה,
אנחנו יכולים בעצם לייצר כל צבע שאנחנו רוצים, כמעט, אנחנו נסייג את זה עוד מעט, אבל תשימו לב שזה לא שאני מייצר בעולם, כשאני מדליק את האדום ואת הירוק פה, לא ייצרתי אורך גל צהוב, ייצרתי משהו שהעין שלי תפרש בתור צהוב, אוקיי? זה לא אותו דבר. וזה מעניין לחשוב, למשל, אם באמת מישהו שיש לו ארבעה קונס, מסתכל על מסך שבנוי משלושה פיקסלים ושלושה צבעים, האם הוא באמת רואה משהו נאמן למקור או לא? לא יודע. לא חשבתי על זה מספיק. וגם אין לי ארבעה קונס, אז אני לא יודע. כן, דפנה. שאלה פשוט, עשית לי פה קצר במוח, אז אני מנסה להבין משהו. כן. אז הדבר הזה שאנחנו קוראים לו צהוב, איך אנחנו יודעים שהוא צהוב? זאת אומרת, אתה כאילו אומר שהדבר הזה שאנחנו מפרשים אותו על ידי שלושה צבעים אחרים וקוראים לו צהוב, הוא כמו האור הצהוב שבאמת קיים בעולם, רק שאנחנו לא מסוגלים לקלוט אותו כצהוב. אז אנחנו יודעים שזה אותו דבר? לא, אז אנחנו יודעים שמתמטית זה אותו דבר, אנחנו יודעים היום להגיד לאיזה ספקטרומים הקונס שלנו יגיבו באותה צורה, אוקיי? ונתנו להם שם, קראנו לכל הספקטרומים האלה בעצם צהוב, ואנחנו יודעים שיש גם אורך גל חד מושלם, שזה מה שהוא ייצר, שקראנו לו צהוב. אוקיי, זה יש עוד איך אנחנו יודעים, עוד איך אחרת זה להגיד ככה קראנו להם, בסדר? לא, אבל כאילו זה שהצהוב הוא, האורך גל של הצהוב הוא באמת קומבינציה שאנחנו נקבל, אז סבבה, כאילו מבחינתי זה אוקיי, כי אתה אמרת שזה לא באמת, כאילו שהפירוש שלנו של המוח בגלל שזה דרך הקונס, אז זה לא באמת הצהוב, אבל זה כן הצהוב. השאלה למה מצמידים את המילה, אנחנו מצמידים אותה לשני דברים שונים, אנחנו מצמידים אותה מצד אחד לתחושה שלנו, ומצד שני הצמדנו אותה לאורך גל, אוקיי? ואת צודקת שזה בעצם, היינו יכולים להשתמש בעולם שונה לחלוטין של מונחים, לתאר את זה ואת זה, כן? לצורך העניין, הייתי יכול, סתם בשביל הדגמה, הייתי יכול להגיד שאורכי גל, אני קורא להם בצבעים באנגלית, אבל התחושה שלי, אני קורא להם בצבעים בעברית, אז הייתי אומר, אוקיי, האורך גל שאני קראתי לו yellow, שהוא 400 או משהו, לא משנה, 530 ננומטר, אוקיי? קראתי לו ילו, המוח שלי מפרש אותו כצהוב, אוקיי? אז זה רק עניין של איזה תוויות הדבקנו למה. אבל המקום, מה שאני אומר זה שהפרשנות שלנו, מה שאנחנו חווים כצהוב, הוא בעצם מחלקה של ספקטרומים. הוא לא ספקטרום אחד בעולם. אוקיי? זה אוסף גדול של ספקטרומים שאנחנו מפרשים כצהוב. בדיוק כמו שאגב, אם היינו רואים רק שחור לבן, אוקיי, אז גם, אז היינו מחלקה שלמה של הבדלים בין צבעים, אנחנו מבחינתנו היום נראים אותו דבר. בסדר, אני יודע שזה קצת מיינדפאק למי ש... גם לי זה היה קצת מיינדפאק שנתקלתי בזה פעם ראשונה, אבל מסתבר שזה מה שקורה. בסדר? בסדר, אז זה מביא אותנו באמת ל-RGB color model, כן? אז אנחנו בעצם מבינים שאנחנו יכולים לייצג כל צבע שאנחנו רוצים, כמעט, על ידי משחק בעוצמות שונות של שלושה צבעים פריימרי, מה שנקרא, אוקיי? שאנחנו קוראים להם אדום, ירוק וכחול, טרף, אנחנו נדבר בהמשך על האם זה באמת בדיוק אותם מרכזים של הקונוסים או לא, שימו את זה בצד, אבל תחשבו שאני משחק ביניהם בין אפס עוצמה לבין איזשהו 100% של עוצמה, שמאה אחוז, נגיד, במקרה של מסך, זה הכי הרבה אור שהוא יכול להוציא, בצבע הזה, ועל ידי משחק עם הדברים האלה אני יכול לקבל קומבינציות של הרבה מאוד צבעים, בסדר? תשימו לב שעדיין לא דיברתי פה על ביטים, ועדיין לא דיברתי על 8 ביט וכו', זה נכון גם, גם במובן מסוים גם בעולם הפיזיקלי, okay? אני יכול על ידי שילוב של אורות אדום, ירוק וכחול, לייצר על הקיר משהו שהעין שלי תפרש בתור איזה צבע שאני רוצה, בסדר? יופי. דרך אחרת קצת להסתכל על ה-RGB color model הזה, בגלל שזה שלושה מספרים, זה להסתכל עליו כייצוג, בייצוג תלת-ממדי. אני אגיד שכל צבע שאני רוצה, אני יכול לייצג כנקודה במרחב תלת-ממדי, שבו ציר אחד זה R, ציר אחד זה B וציר אחד זה G. זה בעצם קוביית היחידה, כן, בין 0 ל-1, עכשיו זה ככה. וכל נקודה פה מייצג את צבע. נכון? אחלה. עכשיו תשימו לב, לא יודע כמה מכם יצא לכם לנסות, היה לכם בראש איזה, נגיד מישהו שמכם שעבד או בפוטושופ או ב-CSS,
והיה לו צבע בראש, והוא ניסה להגיע לצבע הזה על ידי משחק עם RG ו-B, זה די מעצבן, זה לא אינטואיטיבי. ולא קל להגיע לצבעים שאתם רוצים על ידי משחק עם RG ו-B, המוח שלנו לא רגיל לעשות את המיקסינג הזה, כאילו הוא רגיל לעשות את המיקסינג הזה כל הזמן, אבל הוא לא רגיל לחשוב על המיקסינג הזה, ולכן זה לא באמת מודל צבעים שנוח לאומנים, לא נוח לבחור איתו צבעים, אוקיי? לכן יש גם מודלים אחרים, למשל, יש מודל שנקרא HSL, Hue Saturation Lightness, גם שלושה מספרים, אבל הפרדנו את הצבע לתיאור טיפה אחר, אוקיי? Hue זה הגוון, כן, הגוון הטהור, שלרוב מציגים אותו כזווית במעגל צבעים כזה, saturation זה כמה הצבע הוא טהור, כן? זאת אומרת כמה הצבע הוא אדום או אפור, ולייטנס זה הבהירות, זה העוצמה, אוקיי? משחור ועד לבן, בסדר? כמו HSL יש עוד מודלים, יש HSB ויש HSV, כל אחד מהם יש לו פרשנות טיפה שונה, אני לא נכנס בדיוק למתמטיקה של, של מה אומר מה, אבל כשאתם עוברים עם איזשהו color picker, כן, גם באפטר וגם בזה, הרבה מאוד מקרים אתם תראו שהרבה יותר נוח לכם לבחור צבעים בצורה כזאת, על איזה שאתם בוחרים את הגוון, ואז משחקים נגיד עם איזשהם שני פרמטרים אחרים של בהירות וכו', ממש לבחור אותם ויזואלית. באפטר זה בר של היו, ולא עיגול של היו והשאר במלבן, יש מקומות שזה ממש נראה כמו גלגל, וכו'. בסדר? מה הקשר בין RGB לבין HSL? אז אם תחשבו רגע על הקוביה הזאת שאמרנו, ותחשבו איפה נמצאים האפורים בקוביה, הם נמצאים לאורך האלכסון. נכון, המקומות שה-RG וה-B זהים, זה אפור או קצה אחד שחור, קצה אחד לבן. אז אם נסובב את הקוביה, ככה שאנחנו מסתכלים בדיוק למטה על האלכסון הזה, כך שכל האפורים נמצאים באמצע, אתם רואים שאנחנו מסתכלים עכשיו על משהו שנראה קצת דומה למעגל של ה-U, ועושים כמה טריקים מתמטיים בשביל לעקם את הצורה הזאת, להפוך אותה לעיגול. והעיגול הזה הוא עיגול שבעצם כולל בתוכו את ה-Hue ואת ה-Saturation, אוקיי? ה-Hue זה איפה אני נמצא, איזה זווית אני נמצא במעגל, וה-Saturation זה כמה אני רחוק מהמרכז, אוקיי? ככל שאני מתרחק מהמרכז, הצבע יותר טהור. איפה נמצא פה ה-Lightness או העוצמה? אז את ה-Lightness מקבלים אם לוקחים את המעגל הזו והופכים אותו לדיסקית ופורסים אותה לגליל, וכל גובה בגליל הוא Lightness שונה, אוקיי? שוב, זה רק ייצוג ויזואלי, כן? אבל זה קצת, למי שבמתמטיקה התעסק בעבר עם קורדינטות קרטזיות וקורדינטות גליליות ודברים כאלה, זה בעצם זה. זה דרך אחרת לייצג את הצבעים האלה בעזרת שלושה מספרים. שוב, אנחנו לא נתעמק בזה יותר מדי, אז... ספוק, התרגום הזה הוא מלא, זאת אומרת, אין פה עיבוד רגע שאני מתעסק. אין עיבוד, זה נוסחה, יש נוסחה מ-RGB ל-HSL, ויכול להיות שהנוסחה לא באמת תופסת בדיוק, אתה יודע, את מה שאנחנו היינו מפרשים רק בתור גוון וכו', אבל היא נוסחה קבועה, אוקיי? בחזרה. בסדר. חלקכם בטח שמו לב שבטח מי שעבד קצת עם צבעים ב-RGB וכו', זה שאותו צבע RGB, אותם ערכים של RGB שאתם נותנים, לא נראים אותו דבר על מסכים שונים, אוקיי? ולמה לא? אז תחשבו על זה, ואנחנו נדבר על זה בפעם הבאה.